היי שלידיס, ברוכות הבאות לסרטון החדש. אנחנו התכנסנו כאן היום לסרטון אנטי הול, מספר 3 נדמה לי. אני יודעת שאתן אוהבות לראות סרטונים כאלה, אני אוהבת לצלם סרטונים כאלה, כי אני חושבת שאני כצרכנית נבונה לא תמיד קופצת על כל מציאה שמפרסמים ברשת חברתית כלשהי, וקופצת על כל המוצרים החדשים שיוצאים, מפתים ככל שיהיו. ובדיוק על זה הולך להיות הסרטון של היום. לפני סרטונים כאלה נהוג לעשות דיסקליימר קטן ולהגיד שא' אין לי שום דבר נגד המותג עצמו, וב' אם יש לכן אחד המוצרים או כמה מוצרים מכל מה שאני אגיד היום ואתן נהנות מהמוצרים האלה, אז קול, תמשיכו ליהנות, הכל בסדר. אני בסך הכל בסרטון הזה מציגה את הדעה הסובייקטיבית שלי. אז הנה, אמרתי את הדיסקליימר. כל המוצרים נמצאים אצלי כאן בפלאפון כדי שאני לא אשכח שום דבר, ואתן תראו כאן תמונות, אני אשתדל גם למצוא מחירים. בואו נתחיל. אני רוצה להתחיל עם כמה מוצרים מחול ואז נעבור לכמה מוצרים מהארץ, ואני אתחיל עם שתי פלטות של אנסטסיה בבל הילס, אחת סאב קלצ'ר ואחת פריזם. שתי הפלטות עשו רעש מאוד גדול ברשתות חברתיות, לאו דווקא במובן החיובי, במיוחד הסאב קלצ'ר, והמון אנשים התלוננו על איכות הצלליות ועל זה שהצלליות לא דחוסות כמו שצריך, וזה נראה כמו פיגמנט וזה מתפורר. בקיצור, מפה עד הונולולו. יש לי דעה לגבי הצלליות של אנסטסיה בבל הילס, שמבוססת על מודרן רנסנס, פלטה שאני משתמשת בה ואוהבת אותה בעיקר בזכות הגוונים שלה. כן, יש שם איזשהו פול-אוט, הצלליות מתפוררות, ובגלל זה גם הבזבוז שלהן מאוד גדול יחסית לכמות קטנה של צללית. ברור לי, אין ספק. כמובן, בסוגריים אני חייבת להגיד שגם הגוונים של הפלטות החדשות לא ממש עשו לי את זה. הפלטה היחידה שאני כן אקנה אותה אפילו בפריסייל, אם יהיה דבר כזה, זאת תהיה פלטה של מריו 2. פספסתי בענק פלטה של מריו 1, ואני מצטערת על זה עד עצם היום הזה, אבל פלטה מספר 2 אני כן מתכוונת לקנות, מהסיבה הפשוטה שאם מריו שם על זה את החותמת שלו, אני מניחה שהוא יעמוד בגאווה מאחורי הפלטה הזאת, ואני רוצה לסמוך עליו ולחשוב שהוא באמת לא מנסה לדחוף לי מוצר שהוא כזה. אז מיצינו את אנסטסיה, בואו נעבור למוצר הבא, והמוצר הבא זה השקה מאוד מאוד חדשה של KKW, של קים קרדשיאן. זאת השקה שהייתה ממש לפני כמה ימים, עוד אין אף אחד, כמעט אף אחד ברשת שמדבר על המוצרים האלה. זה סט של 5 גלוסים לשפתיים פלוס 5 שימרים לעיניים או לשפתיים או ל-whatever. אני ראיתי 3 סרטוני סקירה, אחד של ניקי, אחד של טאטי ואחד של מישהי שאני לא זוכרת את השם שלה. בסרטון של ניקי ושל טאטי לא התרשמתי בשיט מהמוצרים האלה, כי הגלוסים הם סתם גלוסים, כאילו שתבינו, סט של גלוס וזה נמכר או חמישייה או סט של גלוס ופיגמנט. הסט של גלוס ופיגמנט נדמה לי עולה משהו כמו $32, כאילו כמן, וכל האריזה עולה 100 ומשהו דולר, כאילו כמן בריבוע. וגם מהסרטון של טאטי וגם מהסרטון של ניקי התרשמתי שזה פשוט גלוס לכל דבר. יש 1,000,000 גלוסים כאלה בשוק במחירים מאוד מאוד עממיים ואטרקטיביים, אפילו בארץ אפשר למצוא דברים כאלה. ואם אתן ממש ממש מחפשות איזשהו גלוס מגניב ומעניין, אני אקח גלוס שקוף ואני אוסיף לשם טיפונת גליטרים או נצנצים, גלוסים דק, והנה קיבלתן את מה שקים קרדשיאן מנסה למכור לי ב-$32. ולגבי הפיגמנט עצמו, בסך הכל אבקה שלא מי יודע מה נראית יפה לעין, לא מי יודע מה נראית מפתה. והבחורה השלישית שעשתה סקירה, איך שכחתי את השם שלה, פשוט ברח לי מהראש, היא כאילו שמה את הגליטרים האלה בעיניים עם פיקס פלאס, וזה כאילו עשה מהם באמת אפקט מעניין מאוד, לא רע בכלל. אבל שוב, לקחת ולשלם $32 על פאקינג צללית קטנה כזאת שעם גלוס מיותר לגמרי, אני לא יודעת, זה מרגיש לי כל כך מיותר, כאילו חבל על הכסף שלי בחיי. המוצר הבא שאני לא מתכוונת לקנות, יותר נכון מוצרים הבאים, זה שיתוף פעולה של ויקטוריה בקהאם עם אסתי לאודר. תשמעו, אני מבינה שאסתי לאודר זה מותג יוקרה, אני מבינה שוויקטוריה בקהאם זה מותג יוקרה, אני מבינה שעל שם צריך לשלם, סבבה, ברור לי, אבל וואלה,
להגיד לכם את האמת, לא מתכוונת לשלם על זה. אין שם שום דבר שהוא באמת נדיר, מיוחד, חריג, לא יודעת מה. כן, יש שם אריזות מעניינות, אבל לי לא אכפת באיזה אריזה המוצר נמצא. יש לי מלא סמקים של אסנס שאני מאוד אוהבת, והאריזה של אסנס זה אריזה של חצי שקל. לא אכפת לי. המוצר היחיד שכן רציתי לנסות זה הצללית הזאת, מנצנצת כזאת בכסוף, לבן. אם אתן מכירות את הקולקציה, אתן יודעות על מה אני מדברת, אבל תנסו את סטילה, תנסו, יש מלא מלא גליטרים בגוונים כאלה, כאילו בשביל מה להוציא איזה 200 ומשהו שקל בשביל צללית אחת, כאילו אחת. וזה לא צללית שאני אשתמש בה כל יום, כל היום. אני אשתמש בה פעם ב... כמה זמן לאיזה איפור, בשביל מה, כאילו, אני ממש לא מבינה את זה, אני לא מתכוונת לעשות את זה, וחוץ מהצללית הזאת, לא ראיתי בקולקציה הזאת שום דבר מיוחד שמצריך ממני לפתוח ארנק ולרוץ ולקנות את זה. המוצר הבא שאני לא מתכוונת לקנות, וזה, אני חייבת להגיד, בצער רב, זה קולקציית איפור של פט מגרף. תשמעו. מי שלא מכירה את פט מגרף, זאת מאפרת הכי גדולה בעולם היום לפי דעתי. היא אחראית על המון המון תצוגות אופנה, היא מובילה טרנדים, היא ממציאה טרנדים. אני עוקבת בקנאות אחרי הקריירה שלה כבר המון המון שנים. אבל אני חייבת להגיד לכם, גם המחיר המטורף של כל המוצרים האלה, מטורף כאילו, וגם שוב, אני לא מוצאת במוצרים שלה שום דבר שאין לי גם ככה בקולקציה הטיפור שלי, או אני לא יכולה להשיג במותג אחר במחירים יותר נגישים. אני לא יודעת, אני מסתכלת על, על הצלליות שלה למשל, אני מסתכלת על השפתונים שלה. תשמעו, נגיד השפתונים האלה עם השפתיים שאפשר לסובב את השפתון, לפתוח את השפתון, והשפתיים עדיין יהיו במרכז. אם אתן מכירות, אתן יודעות על מה אני מדברת. למי אכפת? כאילו, למי אכפת? כשאני פותחת שפתון, אני פותחת אותו כדי לשים אותו, ולא כדי לעשות פוזה, שהנה, אני פתחתי שפתון, ויש לי כאן את השפתיים שלא הסתובבו ביחד עם הקופסה. נו, די, על זה אני לא מוכנה לשלם כסף. כאילו, באמת, כמובן, יש גבול. כנ"ל לגבי פלטת הצלליות שלה, על פניו הפלטה נראית נחמד, אבל אני לא מוכנה לשלם כל כך הרבה כסף תמורת נחמד. אני רוצה לשלם, אין לי בעיה לשלם כסף, שלא תביני לא נכון. אני רואה מוצר איפור שבא לי, אני קונה, לא אכפת לי כמה עולה, אבל לא מוצר נחמד, אני רוצה מוצר וואו. בקיצור, לא יודעת, סורי, פט מגרף, אני מאוד מעריכה אותך נשמה, אבל כאילו, סורי. המוצר הבא, האמת היא שזאת רק דוגמה אחת, כי המוצרים האלה מתחילים להתרבות כמו פטריות אחרי הגשם, ובא לי לתלוש לעצמי שערות מהראש ולהגיד למה, למה, למה אתם מנסים לדחוף לנו את השטויות שלכם, למה? אני מדברת כרגע על הפלטה, הגלקסיה, שביל החלב, לא יודעת איך קוראים לדבר הזה של ריהנה. פלטה שמורכבת מצלליות שימריות, סלש גליטרים דחוסים, סלש צלליות מטליות, בכל צבעי הקשת. אני מאמינה שכדי להיות מסופקת מפלטת צלליות שאני קונה, הפלטה הזאת אמורה לתת לי אפשרות ליצור לפחות 3-4 לוקים שונים, מלאים, כדי שאני אסתפק בה, כדי שאני לא אצטרך, נגיד אם אני נוסעת לאנשהו, אני לא אצטרך לקחת 50 פלטות, אני אקח אחת, והיא תענה לי על כל הצרכים. מבינות הכוונה. מה ההיגיון בלמכור פלטה, ושוב, ריאנה עשתה את זה, אבל תסתכלו, כל מותג איפור היום מוציא את הפלטות האלה עם מלא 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 גליטרים וצלליות ונצנצים. כולנו, אני מאמינה, אוהבות צלליות נוצצות בגוון שמפניה, בגוון שמנת, בגוון רוז גולד הזה, בגוון ורדרד יותר, אבל בחיית, מי ומתי תשתמש בפלטה שמכילה ורוד פוקסיה, כחול טורקיז, כחול רגיל, ירוק בוהק כזה של, אני לא יודעת אפילו של מה, של איזה חיה שמאחו אותה. יש פה כל כך הרבה צלליות לא שימושיות. במקום להוציא פלטה עם כל הגוונים האלה, תוציאו לי כל צללית בנפרד, תנו לי להחליט מה אני רוצה לקנות. כי יכול להיות שהפורמולה של הצלליות האלה היסטרית, ויכול להיות שבאמת ריאנה שיחקה אותה, או כל מותג אחר שיחק אותה עם הפורמולה, אבל
אל תדחפו לי פלטה בהמון כסף. תנו לי את האפשרות לבחור צללית אחת. נעבור לכמה מוצרים שנמכרים בארץ, כי גם כאן יש לי כל מיני אישוז עם המוצרים האלה. אני אתחיל עם המוצר שהגיע לא מזמן לחנויות, המייקאפ של לוריאל, Infallible Total Cover. אז הייתי בפארם ועשיתי סוואץ', ואם להגיד לכם את האמת, יש לי את המייקאפ האינפליבל הרגיל. עשיתי סוואץ' של זה, עשיתי סוואץ' של השני, טשטשתי, ווואלה, איפה ההבדל? מה קורה? מה מצב חברת לוריאל? למה ככה? למה שתיים אותו דבר? עם הבדל מזערי אולי, גם יש הבדל פיצי. למה? לא. אני לא קונה את זה. אני מצטערת, אני לא קונה את זה. זאת אומרת, אני לא מצטערת, אני פשוט לא קונה את זה. מוצר נוסף הפעם של חברת מייבלין, וזאת פלטה שנקראת The Blushed Nudes. הצלליות נראות מאוד מאוד יפה ברעיון עצמו. אריזה ממש ממש נראה טוב בעיניי. אממה, הייתי בפארם, עשיתי סוואץ', תקשיבו, הצלליות לא איכותיות. בשום קנה מידה, לפחות בקנה מידה שלי, לפחות בהשוואה לכל הצלליות שאני משתמשת, לפחות, אתן יודעות מה, אפילו בהשוואה לצלליות של מורפי שמיוצרות בסין, אני לא יודעת איפה מייצרים את הניוד הזה, אבל מורפי מייצרים בסין, ווואלה, היום דרך אגב אני מאופרת עם הצלליות של מורפי, אם אתן רוצות טוטוריאל של הדבר הזה, כנסו לאינסטגרם שלי, כן, אני מעלה את כל הלוקים לשם. אז כאילו, אני עושה סוואץ', הצללית מרגישה כמו גיר צבעוני. שמתי, טשטשתי, א' לא נשאר פיגמנט. איפה הגוון? איפה הצבע? מה קורה שם? מה הולך? למה אני לא רואה צבע? והמוצר האחרון שאני רוצה לדבר עליו. כן, פלטת צלליות, לא, זה לא צלליות, זה פלטה שיצאה לסוף שנה, לסילבסטר בחברת אופרה. מה זה הדבר הזה? שלושה סמקים ורודים ועוד צללית אחת ורודה ועוד היילייטר שהוא אפילו לא בסטלר שלהם. מה קורה עם הפלטה הזאת? אין כאן עניין, אין כאן גיוון, אין כאן שום גוון שהוא מעניין, שהוא תופס את העין, אין כאן שום דבר. להגיד לכם את האמת, זה מרגיש לי כמו עודפי ייצור, שמישהו פשוט אסף בפלטה ואמר, נו טוב, בטוח יהיה מי שיקנה. מה זה? אני חייבת לציין משהו חיובי לגבי הפלטה, יש כאן צללית שחורה. נוכחות של צללית שחורה בפלטה מידע על זה שבאמת אפשר ליצור את הלוק שלם, אבל כמובן, מה חידשתם פה מבחינת גוונים, טקסטורה, פורמולה, צבע, מה חידשתם שמצריך ממני להוציא 250 שקל על הדבר הזה? למה? תשמעו, בעיניי הפלטה הזאת פשוט משעממת. אין פה שום דבר שמעורר בי השראה, אין פה שום דבר שאין לי אותו בכמויות כבר בבית, כל הסמקים הוורודים האלה, ועוד צללית ורודה, ועוד צללית לבן, כאילו אין פה... אני לא מתכוונת לקנות אותה, לא, ממש לא. 250 שקל זה המון כסף, זה 75 דולר סדר גודל של הזמנה מחול שאני יכולה לקנות במוצרים יותר טובים בחיי. תשמעו, אנחנו מתקרבות לסילבסטר ובדרך כלל לקראת סוף השנה הרבה מותגים מוציאים עוד כל מיני מוצרים, קולקציות לסילבסטר ולסוף שנה וכאלה. אז יש מצב שעוד סרטון אנטי-הול יעלה כאן במהלך החודש הזה, ואם לא, אז אני סומכת על מותגי איפור שיתנו לי מספיק בשר כדי לעשות לכם סרטונים כאלה גם בשנה הבאה. ועכשיו אני רוצה לעבור לפינתנו האהובה, שאלה תשובה, והיום אני רוצה לענות על שאלה של צופה שלי בשם רחל קרייס. דרך אגב, מי שחדשה בערוץ, בפינה הזאת אני עונה על השאלות שלכן שאתן כותבות לי בתגובות, אז אם אתן רוצות תשובה על השאלה שלכן, פשוט תרשמו לי אותה בתגובות. זה ממש פשוט. אז רחל כותבת לי ככה, למה התחלת לצלם ליוטיוב הישראלי ולא ליוטיוב ברוסי? האמת היא שזאת שאלה טובה, אני הרבה זמן חשבתי, התבשלתי עם הרעיון הזה, אני חושבת שמבחינת פוטנציאל של לגדול ביוטיוב ולהיות ערוץ גדול, בשפה הרוסית יש הרבה יותר פוטנציאל, כי באמת שם הקהל הוא מאוד מאוד גדול לעומת מה שיש בארץ. אני פשוט לא דוברת מספיק טוב את השפה. זאת הסיבה האמיתית, ואני גם לא יודעת לכתוב ברוסית, ואני צריכה לכתוב ברוסית, אפילו דברים בתיבת המידע, או נגיד לענות על
שאלות של צופות או דברים כאלה, או לכתוב משהו בתגובות, אני פשוט לא יודעת לעשות את זה. זאת הסיבה, אבל לא יודעת, אולי יום אחד, כשיהיה לי ממש פנאי וזמן פנוי, ללמוד קצת, להחזיר לעצמי את הידע של השפה, אני אולי אעשה את זה. אני לא יודעת. בכל מקרה, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. תודה רבה שצפיתם. אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי יוש!